3 שרשראות שהזמנתי מעלי ויצאו טיל, אתם חייבים לראות אותם. השלישית, הכי נדירה. זה הגיע מהירות טיל, באמת, לא שמתי לב אפילו, הזמנתי תכשיטים מעלי אקספרס. איך אני אוהבת תכשיטים כאלה עדינים, לא יודעת, כאילו, תראו את זה. וואו, מושלם. וואו, איזה יפה הוא. ממש עדין. בואו נראה את התכשיט הבא. למה אני מזמינה תכשיטים מעלי אקספרס? בואו נגיד שהיום מהר מאוד נמאס מהתכשיטים וכל הזמן רוצים לחדש. אני לא מבינה למה להשקיע כל כך הרבה כסף בתכשיט שאת הולכת אחר כך פשוט לשים אותו בארון ולא ללבוש אותו. עדיף תזמיני משהו יותר זול ותהני ממנו יותר ואז פשוט תברי עליו. וואו, זה התכשיט השני. וואו, איך אני אוהבת שזה כזה עדין, ממש אבל. אחרון חביב, אותו נדיר. עדיף שהוא יהיה יותר צמוד כזה. ועדיף שזה יהיה כזה פתוח יותר. וואו, ממש יפה. אפשר לעשות אותו גם יותר רופף, מי שאוהבת. אבל יצא אש. אם אתם לא מצליחות למצוא תכשיטים טובים באלי אקספרס, תשלחו לי הודעה, אני אשלח לכם קישורים.